טוב, אז שמי קיינן, בן 33, גר במושב נטעים, אני צלם מסחרי, אני מתפרנס לרוב מצילום פרסומות, וידאו וסטילס לתעשיית הרכב בחול. אני עובד הרבה על פורטרטים של, נקרא לזה, משפיענים ואנשי דעת קהל. אני פחות צלם סטודיו במהות, אני מצלם הרבה מאוד מה שנקרא Agile Productions, שזה אומר צוותים של 3-5 אנשים שעושים large scale, בין אם זה אומר לקחת רכב לחודש, לקחת רכב לשלושה ימים, או לעבוד על קליפים וידאו שהם מתגלגלים. לדוגמה, קליפ של רותם סולומון למריה קרי, למיק מיל וכאלה. ובמהות שלי אני מסתכל על עצמי בתור צלם תיעודי. כשאני אומר תיעודי, הכוונה היא אני פחות מביים, גם כשאני עובד עם אובייקטים חיים. אני יותר מתעד אווירה. אני בדרך כלל מנסה לעשות אווירה כיפית כזאת, ואז זאת הדרך שלי להשפיע על הסצנה בלי להיות יותר מדי משפיע. מה שאנחנו הולכים לדבר עליו היום, זה שימוש בעדשות ידניות ספציפית על מצלמות מירורלס. אני חושב שאני גדלתי בעידן הפילם, כמו רובכם פה לדעתי, ואני חושב שהחוויה הייתה חוויה שונה. כשאני מסתכל על החוויה השונה בשימוש של עדשות ידניות, אני לאו דווקא מסתכל על התמורה המיידית הזאת שאני יכול לעשות קליק, ישר להסתכל במסך מאחורה ולראות מה יצא לי. אני דווקא מסתכל על מה שנקרא ה-immersive experience, זה שבגלל שאני מצלם ידני בתוך העידן הזה, אני כל הזמן צריך להיות שקוע בתוך הצילום. אני עושה זון פוקוסינג, או שאני כן בפוקוס, אני לא בפוקוס, מה המפתח הצמצם שאני נמצא בו, מהי רמת התאורה, כמה אני רוצה להכניס לתוך הסצנה, ועוד ועוד ועוד. אני חושב שהיחידים שבאמת חווים את זה היום, זה חבר'ה שמצלמים לייקה כנראה, מצלמות ריינג' פיינדר, כי זה המקום היחיד עדיין שאתה מקבל איזשהו immersive experience. בעידן הנוכחי, שאני מסתכל על עבודה ידנית, אני מסתכל על שלושה מצבים עיקריים. אחד, בתנאי תאורה קשה, אני חייב להשתמש במצב ידני. לדוגמה, אם אני אשים איזשהו מודל מול אלמנט עם אור גדול וחזק, מה שנקרא backlight, מערכת הפוקוס לא תצליח לתפוס קונטרסט על הפנים, במיוחד אם המערכת הזאת משתמשת במנגנון של DFD ולא ב-Face Detect. יש לנו שני מנגנונים של אוטו-פוקוס, הראשון ביניהם הוא Contrast Detect, הוא הוותיק ביותר שאנחנו מכירים עוד מעידן הפנטפריזם של ה-SLR'ים וה-SLR'ים הדיגיטליים. השני זה ה-Face Detect, שבעצם מה שהוא עושה, החיישן מודד את המרחק לאובייקט, אז הוא קובע המרחק, גם, הוא קובע, סליחה, פוקוס גם על בסיס המרחק, וגם על בסיס מה הקונטרסט שהוא מזהה על האובייקט עצמו. שתי המערכות האלה כרגע לוקות יחסית בחסר, ברגע שאנחנו מדברים על תנאי תאורה קשה, זה אומר גם אם אני עולה לאסה יחסית גבוהה, וגם אם אני מצלם כשיש מאחורי האובייקט שלי מקור אור גדול. מזמין אתכם לבדוק את זה, כדי לדעת באמת מה המערכת מסוגלת לעשות בתנאים שונים. ואז אני חייב לעבוד באחד משני מצבים. אם אני מסתכל על גופי הסוני, אני אצטרך לעבוד ב-DMF, שזה מצב שמערכת הפוקוס עובדת. לא בטוח שהיא תינה לי עין או שהיא תינה את מוקד האובייקט שאני רוצה. בעצם מערכת הפוקוס האוטומטי עובד, אבל אני עדיין יש לי שליטה ידנית על מפתח הפוקוס, בעדשה. האופציה השנייה היא לעבוד פול מנואל, ואז אנחנו ניגע בשני אלמנטים שיש לנו בתוך המצלמות הדיגיטליות האלה, שעוזר לנו לקבוע פוקוס. אם אני מדבר מהר מדי, תגידו לי. שתיים, אני פתוח תמיד לשאלות. אם יש למישהו שאלה, מרים את היד ואנחנו פותחים את זה, כי אני, יש לי איזשהו מבנה, אבל אני רוצה שנצלול פנימה ונדבר על ההבדלים הקיימים. המקום השני שיש בו יתרון מבחינתי לעבודה עם עדשות ידניות, זה שאני רוצה להסתכל על עדשות מהירות מאוד. אנחנו רואים היום גם עדשות ישנות שקיבלו איזשהו חידוש. אני לאו דווקא מדבר על הלייקה 0.95 ו-1.0, כי זה עדשות עם תג מחיר של מעל 20-30 אלף שקל. אני מסתכל על חברות כמו 7 Artisan ו-TT Artisan ו-Samyang ו-OPX, שמייצרות עדשות מאוד מאוד מהירות מצד אחד, ומאוד מאוד זולות מהצד השני. אז נכון, הם כנראה לא יעזרו לנו בצילומי צפרות שהם נורא, שהם בעלי אקשן, ולא יעזרו לנו בצילום ספורט או רכבים בתנועה, אבל כן, אנחנו יכולים להשיג עומק שדה נורא נורא רדוד ולדעת שאנחנו פוגעים בפוקוס בצורה מאוד מאוד מדויקת. יש פה משתמשי לייקה ריינג' פיינדר? יצא לך להשתמש בעדשות עם מפתח צמצם מאוד מאוד נמוך? 1-1 ולהשתמש בריינג' פיינדר ולפגוע כמו שצריך כל פעם? קשה מאוד. קשה מאוד.
ובגלל זה גם לייקה הכניסו את מה שנקרא את העידן הדיגיטלי, הכניסו אופציות של פיקינג ובעיקר הזום הדיגיטלי, כדי שבאמת יהיה אפשר לתפור באחד אחד, אני מקבל עומק שדה שהוא סדר גודל של מטבע. סדר גודל של מטבע על פני רצף שזז. עובי מטבע. כן, עובי מטבע. שאם אני הופך את המטבע, אני לא מדבר על העיגול אפילו, אני לוקח את המטבע ועושה ככה, אני יכול לקבל עומק שדה של מילימטרים. עומק שדה של מילימטרים, תחשבו איזה קשה זה לפגוע, גם אם הייתי אומר לכם שההדשה הזאת היא הדשה אוטומטית, ניקח כדוגמה את הצ'אטה קנון 50-1-2, היא מפספסת ביחס של 33%, ומבחינת היצרן זה בסדר. זה בסדר, כי כשאני מצלם קומרשל פתוח ב-1.2, איך אני מצלם? בברסטים. אני מצלם הרבה תמונות, ומה שהם בונים עליו זה שאם אני מצלם ב-continuous shoot, אז התנועה המילימטרית שאני עושה והתנועה המילימטרית שהאובייקט עושה, בעצם יפצו על מערכת הפוקוס, ואז אני אקבל פגיעה אחת לפחות. וזה מה שהם מחפשים, באופן כנה לחלוטין. אז כשאני מדבר על עבודה עם עדשות נורא נורא מהירות, אני מדבר על היכולת שלי לעשות פאנצ'ין ולהיכנס כבר היום במצלמות המודרניות ביחס של הגדלה 1:10. זה אומר שאם אני אצלם מישהו, מה שם? מיכאל. נכון. אני מצלם את מיכאל מפה, לא עם עדשה צרה מדי, עם 50, אני אוכל להיכנס ולעשות פאנצ'ין לאייריס של העין, אפילו לא לאפפיים. בגלל שזה מה שהמצלמה נותנת לי, וזה כבר לא נחשב שיא הטכנולוגיה. כשאני משתמש בחיישן מיוצב, תחשבו על היתרון שזה נותן לי גם לצלם בעומק שדה רדוד, וגם לצלם באסה מאוד מאוד נמוכה, בתנאי תאורה קשים. אז אני בעצם מרוויח 3 מבין 3 העולמות האלה שאנחנו מזכירים פה. המקום הנוסף שאני עושה בו שימוש בעדשות ידניות, וזה התחיל עוד לפני העידן הדיגיטלי, חייב לעשות את זה בצילום סינמטוגרפי. אני לא מסתכל על וידאו, לאו דווקא כוידאו בעולם האירועים, ששם הם חייבים אקשן ופייס מהיר, והם משתמשים במחטופים או משתמשים במייצבים, אין להם אופציה לשלוט בפוקוס. שאני מצלם עכשיו סצנה, בין אם זה רעיון הכי פשוט בעולם של אילנה דיין, ואני יושב לצד לצד מרועיין, אתם יודעים שמעבר הפוקוס הוא אלמנט אומנותי. אני לא רוצה לסגור צמצם, לעשות סטפ דאון ולהגיע ל-7 או ל-11 כדי להכניס את שניהם בתוך הפוקוס. אני רוצה שמוקד הפוקוס יעבור משאלה דרמטית של המראיינת, ואז פתאום אני נחשף למרועיין, ואז אני רוצה לראות את הבעת הפנים שלו. שינוי המוקד הזה הוא לא אפשרי בעבודה דיגיטלית, כי אני לא יודע לצפות מה המנוע הליניארי יעשה. יש כאלה שבאים, שאני מעביר את ההדרכות האלה בחול, והם אומרים לי, מה הבעיה? אם אני לוקח מצלמה שיש לה ג'ויסטיק לחיץ, ואני יכול להעביר את נקודות הפוקוס, אני יכול להעביר מאובייקט לאובייקט כל הזמן. אחד, אני יכול ליצור ככה קאמרה שייק, גם אם אני משתמש בחצובה הכי כבדה, ושם 3 שקי חול על המצלמה. המצלמה תזוז כשאני לוחץ. גם אם אני, ואז אומרים לי, אוקיי, אז תעשה את זה בפלאפון. תחבר את הטלפון ותלחץ על המסך וזה יעביר פוקוס, ואז אני אומר להם, אתם לא יודעים, זה יקרה בשנייה הקריטית. תזמון, הרי הוא פקטור אקוטי בצילום. אם אני אעביר את זה שנייה אחרי שהבעת הפנים השתנתה והמרועיין כבר באיזושהי שיחה פוליטית מאוד משמעותית, מה שנקרא, התייצב על השאלה, אז אני פספסתי את הנקודה. ואם עברתי מוקדם מדי, אז גם פספסתי את הנקודה, ולכן עדיין בעולם הוידאו, במיוחד אם אני מסתכל על, גם על high action pace, אני מסתכל על תזמון אנושי, מה היד שלי יודעת לעשות כשאני משתמש בפוקוס הזה. אז לא, אז פה יש לי מנועים כמו מנוע פוקוס פול של DJI, שאני יכול לשלוט בו בפלאפון, או יותר טוב, אני לא שולט בפלאפון בגלל שיש latency, אני משתמש במה שנקרא הוק, הוק מכני, זה כבל שמחובר, ואני פשוט מזיז גלגלת. מה שנוח בהזזת גלגלת הזאת, זה לא איזה יצרן נגיד, אפל, שקבעו לי מה הרגישות של הגלגלת, אני קובע את הרגישות, אני קובע את התאוצה על הפוקוס טרו, ואני גם קובע מה יהיה כוח המומנט. זאת אומרת שאני יכול לעשות אותה שסיבוב אחד שלם יעשה לי 3 סנטים של תזוזה על ההדשה, ואז אני יכול לקבל אלמנטים נורא נורא מדויקים מצד אחד, ואני יכול לשלוט על הסצנה בצורה מאוד מאוד מדוקדקת, ששום מערכת פוקוס היום לא יודעת לעשות. תזכרו, בסוף אנחנו, השליטה המכנית הזאת שיש לנו בידיים, יותר גבוהה ממה שמנועי פוקוס יודעים לעשות. היום מנועי הפוקוס הכי מתקדמים שיש, נקראים DSD, זה בעצם עדשה שהיא עדשה ידנית במהות שלה, שיש לה פוקוס טרו ארוך, זה אומר שהיא נורא רגישה ומדויקת, אבל שיש לה 2 מנועים,
ושני המנועים האלה מניעים שניהם אלמנטים צפים. זה אומר שיש לי שני אלמנטים צפים שיודעים לזוז בתוך העדשה במקביל. אם אנחנו מסתכלים על הדור הראשון של עדשות אוטומטיות, אנחנו מסתכלים על מנוע אחד שזז קדימה אחורה עם אלמנט אחד מרכזי, שהוא בעצם מזיז את מערכת הפוקוס, כי יש לי לצורך העניין ברמה הכי בסיסית שתי עדשות. אני מרחיק ומקרב את העדשות, אני משנה את מוקד הפוקוס על פני החיישן. אז תחשבו היום שיש לנו כבר עדשות עם 11 אלמנטים, 9 אלמנטים, 13 אלמנטים, עדשות אוטומטיות, בבקשה. עדשות אוטומטיות, ואז בעצם אנחנו כבר רואים שני מנועים ששניהם מזיזים אלמנטים צפים, ואז אני מקבל שינוי של 4 מוקדים בו זמנית על פני החיישן. אז אלה שלושת הדברים. עוד פעם, אני נוגע בזה. אחד, תנאי תאורה קשים. זה אחד. והכי חשוב, כי זה רלוונטי גם לעבודה עם עדשות אוטומטיות על פני מצלמות דיגיטליות, מירורלס, אוטומטיות לחלוטין. הדבר השני, נפתח לי שוק חדש של עדשות מהירות מאוד, או עדשות שהן, נקרא לזה, נורא ספציפיות וטכניות, כמו אם אני לא רוצה להסתכל על עדשה עם מפתח צמצם מהיר, אני יכול להסתכל על הלאווה, על הפרוב, זה עדשת פרוב של 33 סנטימטר, עם מפתח צמצם F14 הפתוח ביותר, ומה שהיא נותנת לי זה אופציה להכניס את עדשת המקרו לתוך עומק שדה של משהו, לעבור דרך מנעולים, או לעבור דרך פיטה עם אוכל, כמו הפרסומת עכשיו שעשו לאייל שני, ואז אתה רואה את השרימפסים והתחינה בתוך הפיטה באופן נורא אישי. והדבר השלישי זה השליטה בפן האומנותי של הסצנה, במוקד שאני רוצה שהצופה יחווה בעולם הוידאו והסינמה. זה ככה בגדול שלושת התחומים שבהם אני חווה צורך בעבודה ידנית עם עדשות, בין אם זה עדשות ידניות ובין אם זה עדשות דיגיטליות, סליחה, עדשות אוטומטיות, שאני צריך לעבוד איתן באופן ידני. אוקיי, אז ההבדלים, בואו נדבר רגע, יש הבדל אחד עיקרי בין עדשה ידנית לעדשה אוטומטית. אני אחר כך אעביר את העדשות, אני רק מבקש שתשימו לב שאתם לא מפילים אותן. זה חלק עדשות שלי, חלק עדשות של יוגנד, אבל עדיין לא נראה לי שהם יסלחו לאף אחד מאיתנו אם עדשה תיפול על הרצפה. אז אני אעשה את זה בעצמי ואחרי זה אני אתן לכם רגע לעבור איתם. אם אני לוקח עדשה ליניארית, מודרנית החלוטין, סיגמה ארט, כולנו מכירים, קיים לכל החברות, פנסוניק, סוני, פוג'י, יש גם עדשות של סיגמה, קנון, ניקון והכל. אם אני אסתכל על טבעת הפוקוס, אז אני מסובב, אני עכשיו נמצא נעול בצד אחד. אני אסתובב לצד השני, והפוקוס טרו שלי הוא סדר גודל של 90 מעלות. זה אומר שאני עכשיו נמצא בקצה מוקד הפוקוס, אני אסובב את העדשה, והגעתי לקצה השני פחות מ-90 מעלות. עכשיו, אם אני אומר לכם שהעדשה הזאת אמורה להתפקס מ-70 סנטימטר ועד האינסוף, אין לי פה הרבה משחק שאני יכול לעבוד איתו, נכון? כאילו תנועה נורא קטנה פה יכולה להתבטא 20, 30 ו-50 מטר על פני החיישן מבחינת מוקד הפוקוס. זה הדבר הראשון. הדבר השני, זה אומר שאני לא יכול להיות מדויק מאוד בעבודה ידנית. הדבר השני, אין לי פה hard stops. העדשה הזאת תמשיך להסתובב כל הזמן. לי בעולם הוידאו, זה אומר שאני צריך לקבוע hard stops או בצורה מכנית, שזה אומר שאני ממש אשים לימיטר על העדשה שהיא לא תוכל להסתובב יותר מזה. דבר שני, זה אומר לי שאני אף פעם לא יכול לחזור לאותה נקודת פוקוס. אתם שומעים את המכות של הפוקוס, זה נורא קצר. עכשיו אני פעם אחת, אם אני אעשה, דחפתי אותו עד לפה, עכשיו אני חוזר, זה פחות ממה שהייתי בהתחלה. זה אומר שאני אף פעם לא באמת יכול להיות מדויק בכמה אני חוזר ולאן אני חוזר. אם אני אעשה את אותו דבר... אני מדבר על עבודה ידנית באופן כללי, על ההבדל עכשיו אני מדבר בין עדשה מודרנית, אוטומטית, לבין עדשה מודרנית שהיא ידנית לגמרי, שזאת המהות שלה. עדשה ידנית. מעבר לזה שבעדשות ידניות, גם מודרניות וגם ישנות יותר, ברובן תהיה לי טבעת נוספת ששולטת על מפתח הצמצם. כי במקור היא יועדה לעבודת וידאו. בעבודת וידאו הרבה פעמים אני מתאם עדשות שהן עדשות דמי. המתאם, המתכת, הוא לא מעביר שום מידע אחורה. זה אומר שהמצלמה לא יכולה לשלוט על הצמצם. היא אפילו לא יודעת כביכול באיזה צמצם היא מצלמת. ואז אני רוצה לשלוט על מפתח הצמצם דרך העדשה עצמה. זה כבר נושא אחר. יש היום גם עדשות אוטומטיות. אנחנו רואים את הליין החדש של סיגמה, שהוא יוצא כבר עם טבעת צמצם על פניו. הנה, אנחנו רואים את זה פה בצורה מצוינת. עדשת ה-50 של פנסוניק. בשביל לקבל שליטה בווידאו, אני מקבל
טבעת צמצם, אני מקבל אותה גם בווריאציית דקליק לדעתי, לא בטוח. כן, מושך קדימה, מושך אחורה. יש אופציה לעשות לה פה דקליק, ואז בווידאו, אם אני מקליט גם סאונד, אני לא אשמע את זה. כי את הדבר הזה שומעים. עכשיו, יש לי פה, הבאתי לכם כמה ורסיות. שתיהם עדשות מהטופ, אחת של זייס, אחת של לייקה, שתיהם ידניות. אם אני לוקח עדשה ידנית, עדשת 50, יש לנו פה שתי עדשות 50, ואני אסתכל על הפוקוס טרו שלה, אני מתחיל פה, בסדר? תסתכלו רק על האצבע המורה שלי, תראו כמה האצבע המורה מסובבת. הגעתי לכמעט 180 מעלות סיבוב, זה אומר שאני יכול להיות הרבה יותר מדויק. עכשיו, זאת עדשת 50, וזאת עדשת 50. שתי אלה, עדשות 50. בואו נשים רגע טעות כדי שזה יהיה כאילו פרופורציונלי. שתיהן עדשות 50. עכשיו, שתיהן עדשות 50 פתוחות. אנחנו רוצים את זה עוד יותר פתוח. זאת גם עדשת 50. רגע, אני ארים את זה. אז אני אומר, שתי אלה זה עדשות 50. אני אומר, אני בכוונה לקחתי הכיסוי, אז אמרתי, אוקיי, זאת 50F2. כל אלה עדשות פול פריים. פול פריים לגמרי. מכסות חיישן, 35, כולם עושים ריזולב עד אזור ה-80 מגה פיקסל לחיישן. כבר נבדק. יכול לעשות ריזולב עד מטר וחצי על מטר. עכשיו, ואז בכוונה השארתי את ההוד, גם אלה עדשות 50. עכשיו, זה לאו דווקא אני מדבר פה על פן המחיר, אני מדבר, הדבר השני שאני רוצה לגעת פה זה פן הגודל והמשקל. אני בתור צלם תיעודי, הרבה פעמים, אני יוצא עכשיו לאיזו משימה, קצרה או לא קצרה, הסבירות שמצלמה ידנית תלך לי, אני אומר לכם בכנות, אפסית. אני מתייחס, אני באופן כללי, אני מדבר עכשיו על כל המערכת. אני אומר, הסיכוי שמערכת ידנית תלך לי, הרבה יותר נמוכה. למה? כי יש פחות אלמנטים שצריכים להתקשר אחד עם השני. אני, לצערי, שמחתי בחיי, עושה ביטוח על כל הציוד שלי, הרסתי סדר גודל של 5-6 מצלמות, קריירה המקצועית שלי היא סדר גודל של 3 שנים. ואני אף פעם לא הפלתי מצלמה, אף פעם לא הפלתי עדשה, אז איך זה קורה? המנוע הלך, פתחתי אותה באיסלנד מתחת לאיזה מפל, וגם בתוך כיסוי גשם, יש לחוץ שאתה לא צופה אותה, האור שלך כל הזמן רטוב, המצלמה אכלה קורוזיה תוך שבועיים, לא היה אפשר להתמודד עם זה, שכבה בתוך שק חול שבוע, לא קרה כלום. אז אני אומר, העדשה אוטומטית, זה לא שתלא תבינו לא נכון, אני לא משווק פה עדשות ידניות, אני עובד גם עם עדשות אוטומטיות במקרים מסוימים. יש יותר סבירות שיהיה בקשל. עכשיו אם אני מסתכל על עדשה ידנית ועדשה אוטומטית, למי יש פה את העדשה האוטומטית שהוא חושב הכי הרבה זמן בקריירה שלו? 10 שנים? למי יש עדשה אוטומטית 10 שנים? 10 שנים. יש יותר? יותר מ-10? יותר מ-10 יש מישהו? אז זאת עדשה שיושבת לו, כן, זאת עדשה שיושבת אצל אבא שלי בבית, 50F2, העדשה הזאת יוצרה ב-1960 ומשהו. הוא קנה אותה איזה יד שביעית בערך, והעדשה הזאת עדיין חדה כמו ביום שהיא הייתה. לפעמים צריך לפתוח אותה, לשים לה גריז, כדי שהמפתח צמצם יזוז באופן מדורג ולא חלק, אבל תבינו בת כמה העדשה הזאת, יותר מבוגרת מאבא שלי בשנתיים. זה ככה בגדול. אז היתרון השני שאני מדבר עליו, מעבר לעניין הזה של מהו הפוקוס טרו, היכולת שלי להיות מדויק על פני אורך המוקד, הדבר השני זה משקל, משקל העדשה, וכמה היא מהירה ומדויקת יכולה להיות. בסדר? עכשיו, לצורך העניין יש היום, עשיתי שיטוט קצת ב-B&H בבוקר, יש עדשות ידניות ממפתח צמצם 0.95 ועד מפתח צמצם 1.1 בפחות מ-3,000 שקל כולל מע"מ פה בארץ. אז תבינו את הטווח מחירים הזה. בסדר? אם אנחנו נמצאים במקום שאנחנו צריכים את מפתח הצמצם הזה, שהוא מוסיף לנו ליכולת שלנו ליצור, ואנחנו לא מצלמים high-paced action, ואני בכוונה אומר high-paced action ולא רק action, כי באקשן באופן כללי אני מצלם כל הזמן ומצלם המון ידני. אז יכול להיות שזה כיוון ששווה לי להסתכל עליו, במיוחד איפה? בעדשות טלפוטו. כן. סליחה שאני קטעתי אותך גם באמצע, אבל אני חושב שהדיוק בפוקוס, הרבה פעמים זה, אוקיי, אני מבין את הנושא האמנותי, אבל
גם עניין של, אני עובד עם מצלמה עם מינית מאוד קטנה, כן. עם LCD מאוד קטן, הרבה פעמים היכולת שלי לזהות את הפוקוס היא לא כזה טובה, מעבר לרצון האומנותי שלי. כן. ואז הפוקוס האוטומטי מאוד מאוד עוזר, שבידני אין לי את זה, שאני גם מעריך מאוד את העבודה הידנית, אבל זה כאילו זה מה שאני מחפש באוטומטיה. אתה כאילו בעצם אומר, סליחה שאני זה, אתה בעצם אומר שבפוקוס אוטומט אתה מרגיש יותר בטוח מאשר בפוקוס ידני מבחינת זה שהמערכת תפצה על טעויות שלנו. כן. אוקיי. אז אני יכול להראות לך סיטואציות שחד משמעית בפוקוס אוטומט אתה לא תצליח לפגוע. עם המערכת פוקוס הכי טובה. הכי טובה. אני עם ה-A9 כמה חודשים, יותר משנה הייתי, ואני אומר לך חד משמעית יש מקומות. מערכת הפוקוס של הסוני A9, מערכת הפוקוס המתקדמת ביותר בשוק, יש לי את היתרון להשתמש בכל המערכות, מערכת פוקוס הכי טובה בשוק, חד משמעית, משתמשת גם בפייס דיטקט וגם בקונטרסט דיטקט, וגם המעבד שלה, בגלל שזה בנוי מעבד על מעבד, עושה חישובים עוד יותר מהירים. זאת אומרת שהעדשה אחת שתתפקס בצורך העניין ב-250 מילי שנייה, תתפקס על ה-A9 ב-175 מילי שנייה. זאת אומרת שהיכולת שלי לפצות הרבה יותר מהירה, ועדיין זה תלוי סיטואציה. כי אם אני אתן לך לצלם בסצנה עם קונטרסט נמוך, במסגד, שכולם לבושים שחור, או יותר נכון לבושות שחור, מערכת הפוקוס לא תדע לאן ללכת. ואז הסיכון של מה שאתה תקבל, אני מעדיף לקבל תמונה בלי פוקוס קריטי, שאני לא אראה את האישון, אבל אני אקבל את הקומפוזיציה שאני רציתי, מאשר שהמצלמה תבחר לי נקודת פוקוס למטה ומצד שמאל, כי זה מה שהצליחה לקחת, ועכשיו הסצנה הלכה לי לגמרי. אז אני עוד פעם אומר, אני מסכים איתך לגמרי, זה תלוי סצנה, שאני רוצה לתפוס, לא אכפת לי מה הסצנה הכללית, תלוי הסצנה שאני רוצה לתפוס ותלוי תנאי השטח. בצילום ציפורים ניסיתי לעבוד עם טלית 185 וזה נורא קשה. זה נורא קשה גם כי אני לא מספיק מתורגל עם העדשה והמערכת ואז אני כל הזמן צריך לזכור הבדלים בין עדשות. לצורך העניין, אם אני אסתכל פה, העדשה הזאת זה ההתרחק, אני עכשיו מתרחק כשאני מסובב עם כיוון השעון, והעדשה הזאת אני מתקרב עם כיוון השעון. כל יצרן והשתיק שלו. זה אחד. שתיים, זה נכון שיש לה פוקוס טרו יותר ארוך, יש לי יותר סיכוי להיות מדויק בעבודה ידנית, אבל עדיין שציפור עכשיו לא מתקרבת אליי, עושה איזשהו זווית ב-45 מעלות, גם השיפול הזה של העדשה מייצר שינוי בפוקוס. במיוחד אם אני לא מנסה לצלם על מרכז העדשה. ואני אגע בזה עוד מעט שנדבר על חיישני קרופ והיתרון שיש להם על חיישני פול פריים במירורלס, בסדר? ונדבר בכלל על MFT ולדברים כאלה. הייתה עוד שאלה, כן. מה המשקע של המצלמה בעדשה בכל המשחק הזה של פוקוס? אתה, מה המשקל? אתה מדבר כאילו מבחינה תיאורטית? כן, מה יותר חשוב? אז אני אגיד לך, אני לא חושב שמישהו אי פעם פילח את זה. אני יכול לתת לך דוגמאות מהחוויה האישית שלי. אז יש עדשה 35-1-4 של פוג'י, עדשה יחסית ישנה בתכנון האופטי ובתכנון המנועי שלה, היא לא ליניארית במהות, היא מה שנקרא סוניק דרייב, רגיל הולך קדימה אחורה אלמנט אחד. ב-XT2, שזה עדיין נחשבת מצלמה מודרנית ועדכנית, הפוקוס עובד מזעזע, זה עדשה שאתה רוצה לקחת ולזרוק אותה לפח השפע, אפילו לא לתת לחבר שלא יתבאס עליך. כשאתה לוקח את ה-XT3 עם העדשה הזאת, זה פתאום עדשה חדשה לחלוטין. עדשה חדשה לחלוטין, עדשה שעובדת מהר, שמגיבה מהר, שהיא מרנדרת טיפה שונה אפילו. חד משמעית חשוב הממשק, כי אתה יכול לקחת, הממשק הוא חשוב באופן חד משמעי, גם בתוך מערכת הנייטיב, וגם כשאני מסתכל על חברות צד שלישי. כי עדשת סיגמה על סוני תעבוד שונה לגמרי מעדשת סיגמה על ניקון. למה? כי סוני פתחו את הפטנט שלהם לסיגמה. וניקון וקנון לא, כי זה בעצם גונב להם מהפול. אותו דבר פנסוניק. על פנסוניק ולייקה, עדשות הסיגמה יעבדו בצורה טובה יותר. אם שתיהם משלמות תמלוגים ללייקה. על השימוש במאונט, אז המאונט פתוח לשימוש כללי. בדיוק מההקשר הזה. אבל עדיין יהיו הבדלים בין המערכות, כי חברה מתכננת עדשה בצורה מסוימת, לאותה טכנולוגיה שיש לה באותה זמן. זה לא רלוונטי שאני משתמש בדברים האלה. זה לא רלוונטי, כי פה אין חשיבות. אגב, אין חשיבות גם לבק פוקוס או פרונט פוקוס. אין דבר כזה בריחות פוקוס בעדשה ידנית, אני לא צריך לקייל אותם לחיישן. שימוש בעדשות סיגמה יוצר איזושהי הוזלה משמעותית בשוק ליכולת לקנות עדשות אוטומטיות למצלמות פול פריים, נכון? ואומרים לנו, תקנו גם את המתאם,
כדי שתוכלו לתאם לעצמכם את העדשות, והקטע המצחיק זה שאם אני משתמש ב-R3 או ב-A9, אני צריך לקהל את העדשה באופן שונה. למרות שזה אותו מאונט, וכביכול אותה מערכת מצלמה, אבל החיישן מתנהג שונה, וזה שהמרחק של הפלנג של החיישן ממפתח הגוף הוא לא רלוונטי. עוד שאלות? אוקיי. הדבר השני... אני לא חושב. אני חושב שככל שאנחנו הופכים להיות יותר מודרניים, אנחנו רואים את החיבור הזה נהיה יותר ויותר אקוטי, מה שנקרא. אנחנו רואים יותר חברות. אני חושב שהתפיסה הזאת, קודם כל, היא אינרנטית. מה הכוונה? אתה אומר, תמיד יותר טוב עדשת נייטיב מעדשת צד שלישי. תמיד. למה? בגלל שזה איזשהו אלמנט סימביוזי כזה שהעדשה והמצלמה עובדות יחד. אז זה הדבר הראשון. כולנו יודעים את זה. עדשות נייטיב עובדות יותר טוב עם המצלמות מאותה מערכת. זה עדשה של אותה המצלמה. של אותה חברה. היום אנחנו רואים את זה כבר, ואנחנו יכולים להגיד שסיגמה זה נייטיב על פנסוניק, אחד לאחד. זה נייטיב על פנסוניק. יש לה את האלמנטים שלה, כי עדשת 1.4 תהיה איטית יותר בפוקוס מעדשת 2.0, ברוב המקרים, אם הם נוצרו באותו ציר זמן בטכנולוגיה. אני חד משמעית אומר לכם, תקראו ביקורות לפני, ואם יש לכם אופציה, תשתמשו בציוד לפני שאתם קונים אותו. יש מקומות בודדים בארץ שנותנים את זה, כמו פה. אני יודע, זה מבאס. אני גם קונה וקניתי ציוד מאוד יקר כדי לגלות שהוא לא עושה בדיוק את מה שאני רציתי שהוא יעשה. אני מבין אותך. אבל זה חלק מהאלמנט הזה שאנחנו חיים איתו. אגב, יש כמו העדשה הזאת, ה-3514 של פוג'י, ממש קיבלה החייאה. ואם אתם תסתכלו על הרודמאפ של פוג'י, הם לא מתכננים להוציא עד שה-35 מהירה חדשה. שזה כאילו קאונטר קצת, כי זה עדשה שיוציאו אותה באיזה 2014. היא כבר הייתה בתפוצה רחבה בשוק. כן. כן. למה? תלוי באיזה צילום וידאו. באיזה סוג, באיזה סגנון. אוקיי. אני חושב שזה קודם כל קשור להעדפה שלך, מה אתה יוצר בחומרים שלך. אז אני רואה המון צלמים שעובדים ידני, לא מיוצב. עושים run and gun עם המצלמה ועובדים ידני על המצלמה. כל הזמן, אתה כל הזמן צריך לעבוד, אני מסכים איתך. זה לא מקצוע לעצלנים להיות צלם אירועים שעובד ידני בווידאו בארץ. ובכלל, כל הזמן צריך לזוז. נכון? יש עדיין. יש לי הרבה מאוד חברים שהם עובדים ידני, הם בונים שוטים בצורה מסוימת. עכשיו גם, לא אפילו ידני לגמרי. הם רוצים להיות יותר run and gun. הם יוצרים סצנות נורא קצרות, אבל נורא מדויקות. חבר'ה, תהיו איתנו רק. אוקיי. הדבר השני, אני רואה הרבה יותר שימוש בעבודה עם גימבלים בעולם האירועים, וכבר עכשיו אתם רואים שכל המייצבים החיצוניים האלה מגיעים עם מנועי פוקוס חיצוניים כדי שהצלמים כן ירוויחו את זה. מה שכן ראיתי זה שפחות מצלמים פתוח בצורה הזאת. אני לא אצלם עם עדשה 1-2 צילום בלילה ברחבת אירועים, אני כנראה אצלם על 2-2-8, אפילו 4, ואני פשוט אעבוד עם איזשהו לד על גבי המצלמה, שייתן לי פיזור אור טיפה רך, אבל יאיר לי יותר את הסצנה, וגם ככה אני קצת מקבל סתירה לכל האורות הכחולים והסגולים האלה שאני רואה בעולם האירועים. זה יוצר לנו איזשהו, נקרא לזה, white balance טוב יותר. ההבדל השני שאני רוצה לדבר עליו בעידן הזה של לעבוד ידני או אוטומט, זה דווקא ההבדל במצלמות. כשעבדתי על מצלמת SLR, SLR ודיגיטל SLR, DSLR, אני בעצם, מה שאני רואה, יש לי 10 דקות? וואו, יש לי עוד דף וחצי. אוקיי, אז אנחנו נרוץ על זה, ואז אני אשאיר זמן לשאלות. סבבה. אוקיי. אם אני לא מעייף אתכם, כן? אני פרסי, אנחנו נודעים בזה שאנחנו מספרי סיפורים הרבה. לאו דווקא אמיתיים, אבל מספרי סיפורים. מצלמות SLR מול מצלמות DSLR מול מצלמות mirrorless. SLR ו-DSLR, אני מסתכל בעינית, מה אני רואה? דרך העדשה. זה גם משפיע על מערכת הפוקוס, בגלל שלא הייתי באמת יכול לקבל מה שנקרא את האלמנט הזה של ה-Face Detect במערכת פוקוס ב-SLR, כי האור צריך לחזור כמה שיותר דרך המראה, ואני לא יכול לתת לו לברוח למטה לחיישן ה-Face Detect של הסנסור. כשאני מסתכל על מצלמת mirrorless, אני מסתכל דרך העינית, מה אני רואה? אני רואה מסך. בדיוק. אני רואה וידאו לייב פיד במעגל סגור של מה שקורה לי בעדשה. אני לא באמת רואה שום דבר דרך העדשה. אני רואה מסך. בעידן של היום אני יכול לראות מצלמות עם מסכים מדהימים. המירורלס של ניקון, ה-Z6. אם אתם מסתכלים דרך ה-EVF, הדיגיטלי של המצלמה,
אני הרגשתי בהתחלה כאילו אני מסתכל דרך עינית אופטית, מרוב שהתנועה חלקה ואני לא רואה ריצוד. באמת, לא רואה ריצוד. אז אני אומר, בזה ניקון פגעו מצוין. תסתכלו בלייקה הראשונים שעברו את ה-4 מיליון מגה פיקסל בעינית, אתם רואים חלק. אין ריצוד, אין כלום בתוך העינית. בזה עדיין לא יצא לי להשתמש, יכול להיות גם כן. סוני וקנון טיפה מאחורה באלמנט הזה. במיוחד במערכות הקודמות, אני חושב שפשוט הם השאירו מקום לעשות מקפצה, כי אנחנו כבר יודעים היום שאפשר לעשות עיניות מאוד קטנות במעל 5.6 מיליון מגה פיקסל. שזה ייראה לנו כמעט טבעי לחלוטין, ואפילו יכול לעשות לנו פיצוי אופטי אם יש לנו איזה שהם, נקרא לזה, הפרעות היפרפוקליות וכאלה בראייה עצמה. פוג'י, אני חושב, מתקדמים למקום יותר טוב. ב-XT2 הם עוד טיפה דידו, ב-XT3 כבר הבנתי שזה עובד יותר טוב, שזה גם נראה יותר טוב. כן. לא? אתה, יש לך סנסור שיושב על העדשה. יש לך את הסנסור של המצלמה, את החיישן? החיישן של המצלמה, הוא פשוט מקרין לך. החיישן יושב מול העדשה. אתה לא רואה, אין חיבור בין העינית לבין העדשה, אין מראה, אין כלום. אתה רואה טלוויזיה? אתה רואה טלוויזיה. אם אני עכשיו לוקח מצלמה, בסדר? מצלמת מירורלס, ואני עושה את זה, אני בעצם רואה פה, זה גם, זה לא באמת בגלל שזה פה מאחורה, זה כאילו עובר דרך העדשה. אני רואה פה, יש לי מסך שקולט את התמונה שיוצאת פה מהחיישן. עכשיו, מה שאני רואה פה, זה מה שאני רואה פה אחד לאחד. תמיד אני שומע את זה, בכל מערכות המירורלס למיניהן, אני לא רואה פה ופה אותו דבר. רואים פה ופה אותו דבר. הסנסור מעביר את אותו, את אותו מידע. הפרשי רזולוציה זה 1, 2, לא, בסדר. הפרשי רזולוציה זה 1. הדבר השני, זה בגלל שיש לי אסתר על העין, שאני מסתכל דרך ה-EVF, אני חווה את הסצנה האחרת. אפשר אחרי זה, אני יכול, אנחנו נעשה את הפאנל הזה בצד כדי לא לגזול מזה. יש דרך מאוד פשוטה להתמודד עם זה, אני פשוט עושה כיוון תאורה מול מקור אור ספציפי, ולאט לאט העין שלי תדע לעשות אסימילציה דרך מה אני רואה במסך, מה אני רואה בעינית, ולהבין שזה אותו דבר. אני מכוון את הרגישות ב-EVF ואת הרגישות במסך באופן שונה ולא אוטומטי. בסדר? זה ניגע בזה בהמשך. אוקיי, אז בגלל שאני מסתכל דרך העינית, נכון, רובנו לא רוצים לצלם דרך המסך, אחד זה לא נוח, שתיים זה נורא חודר לסצנה, אני כל הזמן צריך להחזיק את זה ככה מולי, אני מגדיל את הצללית שלי, במיוחד בצילום רחוב זה פשוט לא נראה טוב, וזה גורר יותר מדי תשומת לב, וגם בתור צלם אירועים, אני הייתי מתחיל לצלם ככה, אז כל מי שאני הייתי בא אליו ומנסה לתפוס איזושהי סצנת קנדיד כזאת, שהוא טבעי בתוך האלמנט שלו, פתאום כולם היו מסתובבים וכולנו הופכים להיות כמו צלמי מגנטים, כולם שמים יד על יד, מסתכלים ישירות למצלמה, כל התמונות נראות בזעזע. נכון? אז אני רוצה לצלם דרך העינית. מה שמצלמות המירורלס נתנו לנו בצילום דרך העינית, אחד זה רזולוציה יותר גבוהה. אני יכול לראות בעינית היום יותר טוב ממה שאני רואה באלמנט אופטי, אפילו שאני מסתכל על המצלמות המודרניות עם יחסי הגדלה, כמו 0.73, 0.85, כי עכשיו אני מקבל את זה גם בצורה אופטית, גם אני מקבל רינדור צבעים טוב יותר. אני רואה את הקונטרסט שהמצלמה רואה, וגם מה אני יכול לעשות? להיכנס בזום דיגיטלי. כמו שאמרנו, אני כבר יכול להיכנס ב-1 ל-20. זה אומר שאם אני אעבוד עם עדשת 70-200, ואני אצלם את הפורטרטים האלה שאנחנו אוהבים לראות, פורטרטים דרמטיים בשחור לבן, אני יכול להיכנס לאדם ולעשות כל כך הרבה פאנץ' אין, שאני אראה רק את האישון, ולא אפילו את האייריס שמסביב לעין, ממרחק של 10 מטר. זה קריטי. לכמה אני יכול להיכנס? אני לא מדבר על ה-reproduction ratio, אני מדבר על כמה אני יכול לעשות פאנץ' אין כדי לראות שאני בפוקוס נעול. אז המצלמות המירורלס נותנות לנו את היכולת לעשות פאנצ'ין ולראות שאנחנו בפוקוס קריטי יותר, וזה אני מתחבר למה ששאלת מקודם, מאשר מערכת אוטומטית. זה נכון שזה תלוי מצב, כי עם ציפור יהיה לי נורא קשה לעשות את זה. כי התנועה הקטנה שלי שהיא נמצאת 200 או 300 מטר ממני, כבר יוצאת לי ובורחת לי מתוך הפריים. אז אני אומר, זה תלוי איזה סגנון של אקשן אני עושה. אני עובד המון עם עדשות ידניות או מצלם ידני על עדשה אוטומטית, לצורך העניין במרוצי רכבים, צילמתי בלמן, שיש לי רכב שנוסע אליי 400 מטר. יש לי את כל הזמן שבעולם, אני תופס בדרך כלל פוקוס על איזשהו עמוד שאני רוצה לצלם אותו שם, ואז אני מעובר למנואל פוקוס, ושהוא עובר אני פשוט משחרר ברסט של 10 תמונות, ואני יודע שאני אפגע בו יותר טוב בלי האוטופוקוס, כי האוטופוקוס, המילי שנייה הזאת, רכב שנוסע ב-280 קמ"ש, אין לי שום סיכוי לתפוס אותו, שאני רוצה לראות את הנהג מעבר לשמשה. אוטוסרבו, זה לא יעזור? אוטוסרבו, זה כמו, איזשהו, זה כמו
הוא יזוז. הוא יזוז לי בוודאות, כי יכול להיות שהוא ינסה לתפוס פוקוס, כמו שאמרנו, על מה? על השמשה של הרכב, ולא על הנהג שבתוך השמשה, שמאחורי. אז זה היתרון, זה לא יתרון יחסי, זה היתרון הקריטי של מערכת מירורלס על פני מערכת SLR. אגב, אני גם יכול לעשות פאנץ' אין, שאני עובד בדיגיטלי אוטומטי מלא, ופשוט לקבל כאילו אני רואה בקרופ, רואה 10% או 15% או 50% כדי שלי תהיה הגדלה יותר נעימה בעין לעבוד איתה. אחרי זה אני יכול לקרופ, יכול לא לקרופ. המצלמה מצלמת את כל מרחב הסנסור. אני פשוט רואה חלק ממנו כי אני רוצה לקבל משהו מעודק יותר, שיותר נוח לי לראות בעין. מתקשר בעיקר לכל החבר'ה שיש להם משקפיים או חבר'ה שצריכים משקפיים ולא יודעים. אז זה גם דרך להבחן את עצמכם, אתם צריכים משקפיים, שאתם כל הזמן בפאנצ' אין פנימה. ככה אני גיליתי שיש לי צילינדר במינוס. מגניב, אנחנו עוברים הלאה. אז יש לנו בגדול שלוש שיטות לפוקוס ידני. עכשיו אני מדבר על פוקוס ידני, אני מדבר גם על השימוש פוקוס ידני בעדשות ידניות, וגם פוקוס ידני בעדשות אוטומטיות. הדבר הראשון שכולנו מכירים, שהוא ההבדל העיקרי מגופים SLR'ים ישנים, פוקוס פיק. פוקוס פיקינג זה אומר שהחיישן של המצלמה מעביר לי אחורה מידע אחד ויזואלי, שתיים בצבע של מה הפס שנמצא בפוקוס. מבחינת הדווח מהמצלמה, אני יכול לקבוע כל מיני צבעים, אני נהנה לעבוד עם אדום כי אני מרגיש שזה צבע שלא קיים בטבע והוא לא מתחבר לדברים אחרים. אני מכיר חבר'ה שעובדים עם כחול כי זה כחול זרחני כזה, אבל אז אני יודע שכל מה שהבקלייט שלו יהיה השמיים יפריע לי לראות אותו בצורה נוחה. בגלל זה אני אומר אדום, אלא אם כן אתם הולכים לצלם איזה מרוצה שברים עם דם וכאלה, זה הצבע שאני הייתי הולך עליו. וזה עושה את זה בצורה מאוד פשוטה. החיישן היום נורא מתקדם, אתם ממש תראו צביעה של צבע אדום על הרצפה, אם אתם תעשו את זה לצורך העניין, את הבדיקה הזאת במטווח פתוח, אתם ממש תראו את הצבע האדום על הרצפה הולך ומתקדם עם התנועה של העדשה שאתם מנסים להיות רחוקים או קרובים יותר. יש. אוקיי. הרווחתם אותי עוד טיפה, או הפסדתם אותי עוד טיפה. כן, בהגדרות של המצלמה, לכל מצלמה יש הגדרות שונות, יש כאלה שיש לבן, יש כאלה שיש צהוב, אבל לכולם יש לפחות שלוש בחירות. כן, כולם בסוף מגיעים לאדום. אז יש לי קדימה ואחורה, נראה את הפס הזה על הרצפה. עכשיו, מתי קשה לי לעבוד בפוקוס פיקינג? יש שני אלמנטים מהותיים. תמיד אנחנו בדרך כלל מחפשים מה? את המצלמה עם הסנסור הכי? הכי גדול. הכי גדול שאני יכול להרוויח. אם זה מדיום פורמט, מישהו עכשיו היה בא ואומר לי, קח פייז 1 150 מגה פיקסל, כנראה שלא הייתי אומר לו, אין, לא צריך את זה, אין לי מה לה. הייתי אומר לו, יאללה, תביא. נכון? תביא 150 מגה פיקסל, מה אכפת לי? והדבר השני, אני מחפש עדשות עם מפתח צמצם. הכי נמוך. אני רוצה את העדשה הכי פתוחה שאני יכול לקבל, כי אני מצלם צילום אסטרונומיה וזה, ואני רוצה לקבל חדות והכל מטושטש ברקע. זה נראה ממש טוב. יש פה יחס הפוך. ככל שהחיישן שלי גדול יותר, אני לא מדבר בממדים של מגה פיקסל, אני מדבר בגודל החיישן, מידיום פורמט, קרופ, MFT, פול פריים, ומפתח העדשה נמוך, יהיה לי יותר קשה לעבוד בפוקוס פיקינג. לא, חיישן מידיום הוא חיישן גדול יותר. זה חיישן 35 של פול פריים. חיישן של מידיום, אתה יכול לקבל אותו 4:3, ואז הוא יהיה כזה, הוא יכול לחסות עוד 100%. כמה? אומרי, כמה זה? כמה אני יכול להגיע במדיום, נגיד של פייז 1 ביחס ל-35? כמה השטח החיישן גדול יותר? 2.5. בסדר? עכשיו, בואו אני אתן לכם רגע דוגמה. אם לצורך העניין הייתה לי עדשת נוקט כזאת של 1.0 על פול פריים, אני יכול לקבל עומק שדה ברוחב הזה. אם אני שם את זה על מדיום פורמט, פי 2.5, עומק השדה שלי יהיה כזה. כזה. עכשיו, האם אני בעין בכלל יכול לראות שהמצלמה צבעה לי נקודה אדומה על הקצה של הדף? כנראה שלא. ואז יש שתי דרכים עיקריות להתמודד עם זה. אחד, לסגור, לזהות, ואז לפתוח שוב. זה יכול להיות לנו רק בסצנה שאני נורא רגוע. יש לי זמן, יש לי איזה חרק, הוא עכשיו נתפס על הפרח, יש לי את כל הזמן שבעולם. האופציה השנייה, זה להבין את המורכבות הזאת, ופה בא היתרון היחסי שאמרתי לכם על גופי APS-C, גופי קרופ או גופי MFT. הרבה פעמים אנחנו חושבים שזה שהחיישן שלי, אני צריך לכפול את טווח המוקד פי 1.5, אני שוכח לכפול את מפתח הצמצם. מפתח הצמצם גם כן גדל בהתאמה.
זה אומר ש-1.0 הפך להיות 1.5, פחות או יותר. בסדר? תלוי בקרופ שיש לנו. ואז בעצם ההגדלה הזאת בדווח וההגדלה במפתח עוזרות לנו להתפקס טוב יותר, אבל עדיין לקבל את אותו אלמנט הזה של בידוד והשטחה, כי אני עובד בדווח רחוק יותר, נכון? הדשת 85-1.8 מבודדת לי טוב יותר מהדשת 50-1.8. נכון? בגלל אפקט הדחיסה. אז אני מקבל אותו על גופי קרופ. ומה שאני רוצה להגיד לכם בזה, זה שבעצם הדשות ידניות, טלפוטואיות, לפורטרטים, הן זולות יותר, והרבה פעמים מתקדמות יותר אופטית מהעדשות האוטומטיות שאנחנו קונים. חוזר על זה שוב. עדשות ידניות, נגיד 85-1.4, 85-1.4 AFD של ניקון, אחת מהעדשות שהכי נהניתי לעבוד איתם אי פעם. היא מרנדרת אחד לאחד, כמו לייקה 90F2 סומיקרון, שזה נחשב את הצ'אט פורטרטי מהטופ של הטופ, שעולה בערך $4,500. והיא ידנית לחלוטין. היא מרנדרת אותו דבר. מדהים. ולפגוע איתה בפוקוס כל פעם. עבדה לי הרבה יותר טוב מגרסת G לפני שעברתי מערכת. והיא עולה חדשה. $3,500. חדשה לגמרי. עזוב את זה שיד שנייה אני יכול, ראיתי עדשות כאלה ב-750 נקיות, שלא יצאו מתוך פליקן בערך 15 שנה. וזו עדשה מכנית, היא תחזיק הרבה מאוד זמן קדימה, כל עוד היא לא תחטוף טראומה כלשהי. בסדר? נכון, אלמנטים של עטימת מזג אוויר וכאלה פחות טובים, אבל בואו נשים את זה רגע על השולחן. המדינה שלנו בדרך כלל היא יבשה, גם אם היא לחה, זה לא לחות של מפלים. לא יהיו פה חדירות מים כמעט לשום גוף או עדשה, אם אנחנו שומרים על הציוד שלנו כמו שצריך. אז הפוקוס פיקינג, האלמנט הזה שדיברנו עליו, היחס ההפוך בין גודל החיישן למפתח הצמצם, אני יכול להתגבר עליו בעוד דרך. מערכות המירורלס החדשות כבר הוסיפו לנו אופציה מעבר לבחירת הצבע בפיקינג, לבחור את רגישות הפיקינג. עוד פעם, זה תלוי סיטואציה, אני ממליץ לא להשתמש ברגישות הכי גבוהה כל הזמן, כי אז היא סתם תצבע לי דברים שהמערכת חובה שהם יחסית בפוקוס, מה שנקרא מתוך הדווח ההיפר-פוקלי. עוד מעט ניגע במה זה ההגדרה הזאת של דווח היפר-פוקלי. הדבר השני שנוח לי להשתמש בו בפוקוס, וזה דווקא מה שאני עובד בו הכי הרבה כשיש לי סצנה שהיא בניחותה, במיוחד אם אני מדבר על רעיון. אני נגיד עכשיו נמצא באיזשהו סוג של רעיון, אני זז קצת מצד לצד, אבל בגדול אני זז לרוחב החיישן, אני לא זז לעומק החיישן, ואז בעצם, סליחה? הוא לא משתנה כמעט. הוא כמעט לא משתנה, וזה אומר שאם אני אתן לי עוד שליש סטופ, אני כבר אהיה בפנים, במיוחד אם אני משתמש בעדשת טלפוטו ממרחק כזה, או סמי טלפוטו. אני משתמש במגניפיקציה באופן כמעט בלעדי. למה אני משתמש במגניפיקציה במצלמות מירורלס? נכון, אתם תגידו לי מה? גם אם אני מצלם דרך המסך האחורי של ה-DSLR, יש לי מגניפיקציה, וב-D850 של ניקון כבר יש לי גם פיקינג. אבל אנחנו לא רוצים לצלם משם, זה פונקציה שבאה מעולם הוידאו, ואז הם בונים על זה שאני אסתכל במסך. במירורלס אני יכול לצלם גם בעינית וגם במסך, אני לא תלוי בסצנה, ואני בעיקר לא תלוי בשמש, כי אני יכול תמיד להסתכל בתוך העינית האלקטרונית. ביד זה קצת קשה, היד רועדת. כן, אבל בגלל שיש לנו היום גם גופים שהם מיוצבים בדאבל, מה שנקרא, באמת 5.5 סטופים של ייצוב, בגלל שיש ייצוב גם בגוף, ייצוב גם בעדשה, זה אמור לפצות עלינו טיפה. ואני חושב שהיתרון... התוצאה, שלראות את הבעיה שאתה בדיוק בפוקוס. כן, אני מסכים איתך לגמרי, בגלל זה הרבה פעמים אני אומר לאנשים, אל תיכנסו בפאנץ' של פי 10 ופי 20, זה too much. אלא אם כן אתה עושה תקריבי מקרו, אני הרבה פעמים משתמש מקסימום במגניפיקציה של 4. אלא אם כן, אני סטטי. מגניפיקציה של 4 זה נשמע לא המון, מגניפיקציה של 4, במיוחד אם אני מצלם פורטרט, זה המון. זה ברמה שאם אני עושה מגניפיקציה ופיקינג, אז תחשבו משטח חיישן כזה, אני אומר זה חצי, זה 4. אז אני גם פה ב-4 במגניפיקציה וגם אני רואה את הפיקינג, זה כבר אלמנט אחר לגמרי, כי לראות פה פיקינג על קצה של דף נייר ולראות פה פיקינג על קצה של דף נייר, זה משהו אחר לגמרי, ותמיד... נכון, איפה הפוקוס נופל לי? אני עושה זום אחד בדרך כלל, זום אחד. מה? אתה יכול לשנות במצלמה מה כל פאנץ' עושה. נגיד בסוני יש לך פאנץ' 3.6 ואז 8 פנימה. בסדר? אני חושב מה זה הפאנץ' שאתה עושה? 1-8 וה... בוא נראה, יכול להיות שלא יגדירו את המצלמה הזאת עדיין אחרי שאני השתמשתי בה. בסוני? כן, הגדילו. שינו את זה כבר.
הפאנץ' זה זום דיגיטלי. הוא לא משפיע על מה שהמצלמה לוקחת, הוא משפיע רק על מה שאני רואה בתוך ה-EVF. אז נגיד בסוני אתה יכול לעשות לחיצה אחת, נותן לך 3.6, כפול 3.6 ממה שאני רואה בסצנה, הפאנץ' השני נותן כפול 8. יש מצלמות, נגיד בלייקה דיגיטלית, אני מסובב את החיישן כשאני נמצא במוד הזה, והוא כל פעם מכניס אותי פי אחד. זה אומר שבהגדלה הראשונה אני 2, השנייה 4, 8, 12, ואני יכול להגיע ככה עד 20. אני מקבל את כל התמונה, אבל אני על נקודת העניין רואה משהו נורא ממוקד. בסדר? ואז אני יכול באמת להיות חד כמו תער. אני יכול להגיע לרמת חדות, שאני לא אצליח להגיע, כמו שאמרנו, עם המצלמה, עם הפוקוס הכי טוב בעולם, שהעדשה שמתואם להפוקוס הכי טוב בעולם היום, בסוני ספציפית, עדשת ה-70-200, נחשבת העדשה הכי חדה בקטגוריה, בשילוב עם המצלמה הזאת. של סוני. סוני A9 עם עדשת ה-70-200, זה כאילו העדשה הזאת נבנתה למערכת הזאת כדי להכניס, לדחוף את המערכת לעולם הספורט. אותו דבר, אם אני אקח את עדשת הלייקה SL ויחבר לה את הנוקטילוקס 1-4 שהם הוציאו, ה-50, הנוקטה SL-ית, אני אמור לקבל את הריזולב. זה אומר שמה שהחיישן ייתן לי והחדות שאני יכול להוציא מהעדשה גבוהות ביותר. אם אני לוקח את השלה הזאת לעולם הרכב, זה המומנט או כמה סלד אני נמצא כדי להפיק את הכוח המרבי מהמנוע. בסדר? אז יש לנו שילובים כאלה, מה שדיברנו, האפקט הסימביוטי, לפעמים עדשות מתוכננות למערכת ספציפית, לא רק למערכת ספציפית, אלא למצלמה ספציפית במערכת. מתוך הבנה שהטכנולוגיה הזאת תזלוג למטה. אז דיברנו על זה, דיברנו על פוקוס פיקינג, דיברנו על מגניפיקציה, ואנחנו צריכים לדבר על הדבר האחרון, הוא שהוא נקרא זון פוקוסינג. זון פוקוסינג. מי שמצלם רחוב או מצילם רחוב מתקופת הפילם יודע, אני לא מנסה להתפקס על האובייקט תוך כדי שהוא עובר, אני מתפקס על משהו בתוך הסצנה שאני רוצה שהאובייקט הזה יעבור בה, ואז יכול להיות שזה משחק של המתנה. או אם אני יחשוב על זה טוב יותר, זה בעצם הדווח ההיפרפוקלי שהזכרתי קודם. כי אם אני עכשיו מצלם צילום רחוב על F8 ואני מפקס את המצלמה ככה שהפוקוס יהיה 10 מטר ממני, אני לא מקבל את הפס הזה בדיוק ב10 מטר, נכון? אני כנראה, הפוקוס המקסימלי יהיה 10 מטר, אבל אני אקבל גם, נגיד 2 מטר פנימה, 2 מטר החוצה. וזה מה שנקרא הדווח ההיפרפוקלי. המערכת שעושה את זה הכי טוב בצורה ויזואלית, לא מתוך החישוב הזה שאנחנו צריכים לעשות, זה פוג'י. היום שאני עובד בפוג'י במנואל, יש לי למטה בר. בר של מרחק, שמשהו מראה לי זה שאם אני עכשיו עובד ידני, הוא יראה לי גם את הפוקוס פיקינג, גם את המגניפיקציה, ולמטה הוא יראה לי בר שנפתח. הבר הזה שנפתח, הוא מראה לי לצורך העניין נקודת הפוקוס עכשיו ב10 מטר, הוא נפתח לי באופן מאוזן משני הצדדים כדי להראות לי מה ייכנס אצלי בפוקוס לפני ואחרי. זה איזשהו אלמנט ויזואלי למה שאני חושב בראש, על זה שאני נמצא ב-F8, F11, F16 וכו' וכו'. לא, בכל הדשות של פוג'י המערכת מזהה מה קורה. אבל יש גם הדשות הידניות, איפה שהצמצם. נכון. זה אם המערכת יודעת להתחבר אלקטרונית לעדשה, אם לא, היא לא תדע לקרוא את נתוני המרחק האלה, ובהתאם לצמצם, כי היא לא מקבלת מידע לצמצם, בעצם שום מידע אקסיף מהעדשה. לא היפרפוקלי, אתה מקבל מרחק. אני אומר, שם אתה מקבל מדד היפרפוקלי, שזה נורא מעניין בעיניי, אני לא יודע איך זה לא עדיין נכנס למערכות האחרות. הם כנראה עדיין בונים על זה שכולנו מהעולם הישן, ואנחנו אומרים לעצמנו, F8, במרחק ככה וככה, מכניס ככה וככה, אני אין לי מושג שזה באמת ככה. אני הרבה פעמים עדיין שומע אנשים אומרים, מה, אני ב-F16, אני בפוקוס על הכל. אנחנו יודעים שזה לא מדויק, כי פוקוס קריטי נכנס בנקודה מאוד מסוימת על החיישן, כמה מטרים פנימה, כמה מטרים החוצה, אבל אם אני מצלם עכשיו נוף, זה לא מה שיקרה. דקה אחרונה. יש אפליקציה.
נכון, זה גם נכון, אפשר לעשות איזה חישוב מראש, זה נוח בעיקר למי שמצלם טבע. עוד שנייה רגע עם השאלות ואז אני אעשה פאנל עד שאומרי יעצור אותנו. אני רוצה לחזור רגע אחורה, כשאני רוצה לעשות זון פוקוסינג, נכון, דיברנו פה, יש לי פוקוס טרו ארוך, בעצם הפוקוס מסתובב ארוך, זה נקרא פוקוס טרו. זה פה. זה אומר שאם אני רוצה לקבל 5 מטר קדימה, אני יכול לכוון את זה בעדשה, לראות את הפיקינג נופל על הרצפה, לחכות שאובייקט יעבור ולתפוס אותו. רלוונטי מאוד גם בווידאו. כשאני רוצה לתפוס סצנה, ואם אני אפקס לשם ואז האובייקט יעבור, הוא כבר יתקרב לי לחיישן. הוא לא נופל באותו מקום על פני החיישן. נורא קשה לעשות את זה בעדשה מודרנית. למה? כי דיברנו, הפוקוס טרו פה הוא נורא קצר, אז יכול להיות שתנועה אחת כזאת קטנה כבר העבירה אותי לדווח שלה 20, 10 עד 30 מטר. 30 עד 100 מטר, ואז כבר העדשה ב-300 מטר היא באין סוף. זה אומר שכל תזוזה כזאת קטנה היא נורא קריטית, נורא קשה לי לעשות זון פוקוסינג עם עדשה מודרנית שיש לה פוקוס טרו קצר. עם עדשה רחבה אנחנו כאילו לא נכנסים לזה, כי עדשה רחבה אני יכול לסגור ל-F4 ובגדול אני מ-8 מטר קדימה בפוקוס, כביכול, אם אני לא מסתכל על הגדלות. נכון מאוד. אם אני מסתכל על שתי עדשות ספציפיות שלי יצא להשתמש בהן, שתי עדשות DSD של לייקה, 75 ו-90 אפו, שזה נחשב כאילו טופ הליין שלהם לעדשת, למערכת ה-SL, המירורלסית שלהם, כשאני מסתכל שם, מה שהם עשו, הם השאירו פוקוס טרו ארוך, הם בעצם לקחו עדשה עם תכנון ידני לגמרי, והוסיפו לה שני מנועים נורא נורא מהירים, ואז הם קראו לזה דיירקט ספין דרייב או איזה משהו בסגנון הזה, רשום לי את זה פה איפשהו אפילו. לא יודע, עושים לי את זה אופשהו, אחר כך אני יכול לזה, אבל זה נקרא DSD. זה המערכת ספציפית, זה נכון, זה לא קיים בצורה רחבה בשוק, וזה בדרך כלל עדשות שהן הרבה יותר יקרות. שנייה, אני מגיע לחמישה, אני רוצה לסכם 5 דברים ספציפיים מהר, ואז אנחנו נעבור לשאלות, ואם יש עוד שאלות אחר כך נוכל לעשות את זה בחוץ, בלי להפריע להרצאה השנייה, למרות שאני רוצה שתשבו בה גם. עדשות שתוכננו לעבודה ידנית, יעבדו ידנית לעולם טוב יותר מעדשות שתוכננו לעבודה באוטומט, אלא אם כן זה עדשות ההיבריד האלה שאנחנו עכשיו רואים, שאגב תכננו את זה לא כדי שיהיה לנו כיף, כדי שאנחנו לא נצטרך לזלוג מהמערכת ולהביא עדשות סינה נפרדות למערכות שאנחנו עובדים איתם, כי אנחנו יודעים שהמצלמות האלה הם מה? הם בראש ובראשונה מצלמות היברידיות שעושות גם וידאו ועושות גם סטילס. בגלל זה השאירו או לייקה יצרו את ההיבריד הזה של ה-DSD, כדי שאני אקבל עדשה ידנית שיודעת גם לעבוד ב וידאו בלי המנוע הליניארי, וגם יודעת לעבוד לי עדיין בסטילס באותה מהירות בלתי מורגשת כביכול. זה אחד. שתיים, מבחינתי אין חשיבות לעבודה ידנית או אוטומטית במצלמה, למעט הסצנה. אז כמו שאמר החבר פה, אם הסצנה היא לא רוויית אקשן, יכול להיות שאני, בגלל אופי הצילום שלי והאופי שלי כבן אדם, יעבוד עם עדשה ידנית, אני עוד מעט יגיע ללמה. לא... אני חוזר, לא ניתן כמעט לעשות פוקוס אזורי עם עדשות שנועדו לעבודה אוטומטית בגלל הפוקוס טרו הקצר ובגלל איך שהמנגנון הליניארי בעדשה תוכנן. יש כאלה שכן ניתן, אני אומר באופן כללי, העדשות הזמינות לנו במחירי צרכן נקרא לזה, הן עדשות שלא תוכננו לעבוד ידנית ולכן הפוקוס האזורי הרבה יותר מורכב איתן. צריך להיות לשים לב ולהיות הרבה יותר זהירים בתנועה הזאת על פני החיישן. ואני אומר לכם, עדיף לסגור צמצם ולקבל יותר עומק שדה מאשר לנסות כאילו לפגוע בפס הצר הזה, במיוחד בצילום וידאו. עדשות ידניות גם מהירות וגם קלות יותר לרוב באותו תג מחיר. עדשת 1:1 של ווטלנדר עולה באיפשהו 2,000 שקלים. יש היום עדשות סיניות שמיוצרות כנראה באותו מפעל או במפעלים דומים שעולות כבר חלקיקים. אפשר לראות, אני לא יכול להגיד לכם מה האיכות שלהן, אבל אנחנו מקבלים שם 0.95 לפוג'י ב-$272. אתה אומר, כאילו הזמנתי אותה, עלתה לי $272, הבנתי שחוץ מלצלם פורטרטים של נכדים, זה היא לא תיתן לי יותר מדי, אבל זה $272, כאילו, אתם יודעים. חוויית צילום מבחינתי היא להיט. אני גם מרגיש יותר טוב, אני חותך את זה. חוויית צילום מבחינתי בידני היא יותר כיפית, אני מאוד נהנה מזה, אני מרגיש שאני אימרסט בתוך הצילום, המצלמה לא תופסת לי פנים ועושה את כל העבודה, אני שם חווה את זה. והדבר האחרון מבחינתי, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על הפוקוס ועל מהירות הפוקוס וכמה העדשה חדה, ואני מזכיר לכם שזה לא המאפיין של צילום. זה מאפיין מאוד ספציפי בתוך הנישה הזאת. אני חושב שלפעמים הרינדור והצבעים והקומפוזיציה יותר חשובים, ואני אפרסם במגזינים נחשבים תמונות שהן לא בפוקוס קריטי, ואין לי עם זה שום בעיה.
תודה רבה חברים, המשך יום נעים. אתם יכולים רגע לקחת כמה דקות להתנסות בעדשות. בטח.